לא היינו צריכים עוד סכסוך במזרח התיכון, שהוא קרוב מאוד אלינו, אבל המלחמה הזו הייתה בלתי נמנעת. הישראלים תמיד אמרו שהם יתערבו ברגע שאיראן תגיע לקו האדום של העשרת האורניום, שיאפשר לה אחר כך להשיג פצצה אטומית. נכון שמנהיג העליון, האייתולה הגדול עלי חמנאי, תמיד אמר, ואף הוציא פתווה, שהגרעין צריך לשמש רק למטרות אזרחיות, אבל ברור שמדינת ישראל לא סומכת על כך. וכך היא השיקה את מבצע האריה העולה המרעיש והדרמטי והמשמעותי. עם שימוש אינטנסיבי בחיל האוויר ולראשונה גם בבינה מלאכותית שמיושמת במצב של קרב, של מלחמה אמיתית. ובעיקר, ההפתעה הגדולה, צוותי הכוחות המיוחדים והמוסד, שירות הביון הישראלי, שפעלו בשטח, בתוך הרפובליקה האסלאמית, וחיסלו פשוטו כמשמעו את ראשי הצבא האיראני, החל ממשמרות המהפכה. ובכוונת המטרה נמצא אפילו האייתולה הגדול חמנאי, שמנהיג את המדינה כבר למעלה מ-30 שנה. אבל השאלה שעלינו לשאול היא, מהו היעד האמיתי של המלחמה הזו? האם זה להאט או להחזיר את תוכנית הגרעין האיראנית לתקופת האבן ולהפחית משמעותית את הארסנל הטילים של משמרות המהפכה? או שאולי יש כאן משהו מעבר לכך, שינוי משטר? נכון לעכשיו לא רואים סימנים למרד עממי, אבל ייתכן שתהיה מעין הפיכה פרסית, מהלך פנימי מפתיע. אבל צריך להיזהר שלא ניפול מהפחה אל הפחת.